חברים, שלום לכולם. אני רוצה להגיד פה באמת שני דברים פה בפתח השיעור. קודם כל, ט"ו בשבט הגיע, וזה אומר שאנחנו מתחילים את תחילת האביב. אנחנו עוד מקווים להרבה גשמי ברכה, ואפילו קצת שלגים, אבל ירדתי לכרמי, לכרם, כדי לראות מה מצבו, ומסתבר שכבר הכל ירוק שם, ויש כבר צמיחה. ומה צומח? אך ורק דבר אחד צומח בהתחלה. מה צומח? אין לי שקדיות. עשבים שוטים. עשבים שוטים וקוצים. שימו לב, בכל מקום של גידול, הדבר הראשון שצומח זה קודם כל העשבים השוטים והקוצים. הדברים הטובים והתכליתיים, זה עוד לא החלק המצחיק, חכה. הדברים התכליתיים וה... שנושאי פרי, זה צריך טיפוח, זה צריך השקעה, וזה גם לוקח יותר זמן. אז... לכן, תלמדו מזה כלל שהוא נכון גם בחיי הפרט וגם בחיי הכלל. כשאתה רואה קוצים צומחים, סימן שיש פה צמיחה. גם דיברנו על זה פעם בהקשר של המיקום של הקמת היישוב קשת, שזה איפה בחרו להקים את היישוב, איפה שיש את הקוצים הכי גבוהים, בגלל ששם כוח הצמיחה. אבל זה ככה, הדבר הראשון שצומח זה קודם כל החיצוניות, כי כשהקדוש ברוך הוא משחרר כוח, אז הכוח הזה הוא קודם כל פועל באופן פראי, ורק אחר כך הוא מתחיל לקבל את הצורה שלו. אז ככה זה בחיי היחיד, איפה רואים את זה? רואים את זה למשל בגיל ההתבגרות, שבן אדם, ההורים ככה מבסוטים, הילד המוכשר והנחמד והטוב והמכבד שלהם, ואז פתאום הוא מתחיל להיות קצת עצמאי ולהתבגר, והיינו מצפים לזה שעכשיו נראה פה צמיחה חיובית, ואז הילד הופך להיות מאוד בעייתי, כן, פרוצים בין כפשוטו, בין כמשמעו, אז רואים הרבה תופעות התנהגותיות קשות, ואז ההורים מתייאשים, אבל זה בדיוק להפך, אם אתם רואים את הקוצים האלה צומחים, אתם רואים את ה... זה סימן שעכשיו יש פה אישיות בהתפתחות ובצמיחה, ועד שהוא יצליח לעשות סדר בכל הבלגן שהולך לו בנפש, אז ייקח לו כמה שנים, אבל זה סימן של ברכה, זה סימן של התקדמות, וככה זה מאוד מתאים, עוד מעט נגיע לספר אורות בעזרת השם, זה ממש רעיון יסודי בספר אורות, הרעיון הזה שהאומה מתחילה לצמוח, להתפתח, אז מה הדבר הראשון שקורה? קודם כל הכוחות הפיראיים, קודם כל הכוחות החומריים, הכוחות היצריים, זה הדבר הראשון שתמיד מופיע, ומהחיצוניות הדבר הולך פנימה, אז לכן לא להיבהל תמיד שרואים דברים כאלה, זה הדבר הראשון שרציתי להגיד, וזה קצת מתחבר למה שאנחנו לומדים פה גם על סימונים חיצוניים ופנימיים ועל החיצוניות של הדור והפנימיות של הדור, על התו מלגב וביש מלבר, שזה דברים שקשורים אחד לשני, זאת אומרת זה לא שאומנם הוא ביש מלבר אבל הוא גם תו מלגב, אלא זה, שני, זה בעצם שני צדדים של אותו הכוח, שבהתחלה זה מופיע מבחינה חיצונית בצורה לא טובה ומבחינה פנימית יש בזה קדושה גנוזה. הדבר השני שרציתי להגיד לכם כהקדמה היום, זה בעוד כמה, בעוד שעה, שעתיים, יערך מפגש הפסגה בין ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו לבין נשיא ארצות הברית מר דני טראמפ. ובמפגש הפסגה הזה כבר הוחלט והוצר, אני לא, אין לי מושג מה יהיה, לדעתי אנחנו יודעים שמדובר במנהיג לא כל כך צפוי, אחד מהם לא אגיד איזה, אבל בגדול כבר דרגו לתדרך שלא הולכים לדבר על מדינה פלסטינית, רוצים שלום בינינו לבין הערבים, אבל זה לא חייב להיות בדרך של פתרון שתי המדינות. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם גם עוד משהו. הרב קוק דיבר על זה באגרות שלמדנו למילשטיין, שאתה צריך להחזיק את הילדים שלך, שהם יהיו מחוברים עדיין לעם היהודי, שלא יתנתקו לגמרי. הם לא הופכים יהיו חסידים כמוך, הם לא זה, אבל שישארו קשורים. למה? כרגע זרם הזמן הולך בכיוון של הכפירה והחילון וההתרחקות, והם בעצם אנוסים, אין להם ברירה ללכת עם זה, זה מה שהיום הולך. זאת אומרת, זה אחד ממאה שיכולים לעמוד מול הכוחות החזקים שלו הולכים לכיוון הזה. אבל אם אתה תשאיר אותם על העגלה, הזרם הזה, הכיוון של הרוח ישתנה. ואז שהוא יהפוך להיות יותר יהדותי, אז הם יחזרו גם כן ליהדות שלהם. זה בתנאי אחד, באיזה תנאי? שהם עדיין יהיו פה איתנו. זאת אומרת שהם לא יתנתקו לגמרי. אז לכן המשימה שלך עכשיו הפכה להיות מי לגדל ילדים חסידים כמוך ועובדי השם בכל רמה חבריהם ושסע גידיהם למסע של הישרדות, להישאר על, על העגלה. הנציג של הדבר הזה בפוליטיקה הישראלית הוא כמובן אריאל שרון. אריאל שרון, זו הייתה השיטה שלו תמיד, להישאר על הגלגל, להישאר על ה...
על העגלה. הוא הודח, לא יודע כמה אתם מכירים את הסיפורים האלה, אבל הוא הודח מלהיות שר הביטחון, עם החלטה רשמית שהוא לעולם לא יוכל לשוב לתפקיד שר הביטחון, הפך להיות שר בלי תיק, אחרי זה היה שר התחבורה. היה בקיצור, היה במדבר מבחינה פוליטית במשך הרבה שנים, אחרי זה בכלל הליכוד היה באופוזיציה, ומנהיגים הלכו הביתה. הוא אמר, אני נשאר על הגלגל, אני חותר. חותר קדימה. אחר כך הוא עזר לנתניהו לעלות לשלטון ב-96, ונתניהו גמל לו רעה תחת טובה, בין אם לא נכנס לשיקולים שלו, אבל הוא לא רצה למנות אותו בכלל לממשלה שלו. בסוף דוד לוי מסר עליו את נפשו, איכשהו תפרו לו את תיק האנרגיה, את תיק התשתיות, ובקיצור, הוא הלך והזדקן, והיה ברור, אם היה קונצנזוס אחד ביחס לראשות ממשלה בישראל, שליחה שאני מדבר פוליטיקה, אבל מי תראו שזה לא פוליטיקה, אני רוצה ללמוד מזה משהו, אם היה קונצנזוס אחד, זה שאריאל שרון ראש ממשלה הוא כבר לא יהיה, זה היה ברור. ולכן כשבנימין נתניהו התפטר אחרי התבוסה ב-99, והוא רצה להפקיד את הליכוד בידי מישהו שיצליח ללכד את השורות, אבל לא יאיים על חזרה עתידית אפשרית שלו בעתיד, את מי הוא הפקיד על הליכוד? את אריק שרון. ואריק היה אז מין סבא חביב כזה, כמו שאמרתי, כבר מזדקן, אחרי סיוע, הייתה לו סיעת ליכוד קטנה, שהוא ניסה איכשהו לנהל ולצמצם את החובות, והוא ניסה לחתור לעבר ראשות הממשלה, אבל כל הזמן הצל של האזרח המודאג בנימין נתניהו ריחף מעליו, והיה איזשהו נאום מאוד, אני הייתי רוצה להרחיב על הדברים האלה, כי אני גם אוהב אותם, אבל צריך לקצר. אבל היה איזה נאום אחד שבאמת, נאום מכונן כזה במרכז הליכוד, שביבי הודיע שהוא מתכוון לחזור ב-2001, וכל מרכז הליכוד היה שלו, כולם צועקים, בי, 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 בי. ואז אריק שרון עולה לנאום את הנאום שלו בתור מי שרוצה להיות המנהיג, הוא מתאר את איך הוא ינהיג את הליכוד, ולנו ייקח את המדינה, וכל הזמן הקהל, כל דבר ששרון אומר, מה כל הקהל צועק? בי, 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 בי. ובשלב מסוים היה שם איזה קטע כזה שהוא אמר, בטח, גם ביבי, גם ביבי, כאילו נשתף גם אותו, אבל זה היה נראה מגוחך, בגלל שהיה ברור שביבי הוא המלך ואריק הוא סתם. אבל מה? הוא נשאר על העגלה. בסופו של דבר נתניהו עשה כנראה טעות, הוא מתחרט עליה, אבל הוא לא רץ באותן בחירות, אריאל שרון כן רץ, פרצה פה בינתיים אינתיפאדה, פתאום הכיוון של הרוח השתנה, רצו מישהו שהוא יוכל לחסל את הטרור, מישהו שאפשר לסמוך עליו, מישהו שהוא ביטחוניסט מובהק, ואז אריק שרון עלה לשלטון, ובעצם הוא ביסס את השלטון שלו לעוד הרבה שנים, ואם הוא לא היה קורה לו מה שקרה מבחינה בריאותית, מי יודע עוד כמה שנים הוא היה בראשות הממשלה. אז הוא הדוגמה לזה שתשאר איכשהו על העגלה, ובסוף יום אחד הכיוון של הרוח ישתנה ואתה תמצא את עצמך במקום אחר. זו דוגמה קטנה, פוליטית, אישית, אבל זה מאוד דומה למה שקורה עכשיו בעניין הפתרון שתי המדינות. תראו חבר'ה, במשך הרבה שנים זה היה, איך הם קראו לזה? המשחק היחיד, the only game in town, המשחק היחיד בעיר. היה ברור, היה קונסנסוס בינלאומי, שהדבר היחיד שיכול לקרות פה זה אך ורק פתרון שתי המדינות. ואני לא רוצה לסמוח שמחה מוקדמת, כי זה לא שהדבר הזה כבר, זה לא שאני כבר רגוע וכבר ישראל החלה את ריבונותה על יהודה ושומרון, ומצאנו פתרון ליהודים וערבים פה וכו'. הנושא עוד מאוד מסובך, אבל משהו השתנה, משהו השתנה בשיח, וזה שיש עכשיו דיבורים חדשים, זה שיש ממשל בארצות הברית שאומר, זה כבר לא מקודש. חברים, הדבר הזה היה מקודש יותר בפוליטיקה הבינלאומית מכל דבר אחר. זה היה קונסנסוס, זה היה מילים גסות, להגיד שיש לי רעיון אחר, לא מדבר על רעיונות אלימים או טרנספריסטים, סתם להגיד, לי יש רעיון יצירתי אחר, איך אפשר לרבע פה את המעגל ולפתור את הבעיה המסובכת הזאת. זה היה נחשב מילים גסות, אף אחד לא רצה לשמוע אותך בכלל. אי אפשר היה להגיד את זה, ולכן גם נתניהו נאנס לפני כמה שנים ליישר קו, למרות שהוא זה שהוביל תמיד את הקו שנגד מדינה פלסטינית. זה היה קונסנסוס מקיר לקיר כל העולם כולו, וגם פה בארץ בעצם זה הפך להיות, היית הזוי אם אמרת משהו אחר, חוץ מאשר במחנה הדתי וכל מיני אולטרה ימנים. ופתאום מתברר שרוח הזמן משתנה, והיום מותר לדבר לענות אחרים. השבוע פורסם בניו יורק טיימס, ניו יורק טיימס זה הארץ האמריקאי, קיצור זה עיתון חשוב מאוד בארצות הברית והוא מאוד מאוד בכיוון שמאל, בטח ביחס למזרח התיכון. פורסם שם מאמר השבוע של
אחד של הדובר של, לא הדובר, אבל איש החוץ של היישוב היהודי בחברון. חברון זה יישוב יהודי של איזה 7 אנשים, ויש שם, יש שם תפקידים, כאילו, מן ממשלת צללים, יש שם תפקיד לכל דבר. אז יש גם אחד שהוא אחראי על קשרי חוץ, ושם הוא הסביר למה ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ולעולם לא תקום פה, ומדינה פלסטינית זה לא רלוונטי, והוא דיבר על 5 חלופות שיש לרעיון הזה. אז עוד פעם, ניו יורק טיימס, זה לא שהמערכת כולה הצביעה בעד ההצעות שלו, אבל פתאום הכל על השולחן, פתאום אפשר לדבר על זה שוב. ואנחנו היינו במשך הרבה שנים פה, מתי מעט אנשים, בראייה רחבה ישראלית, היינו מתי מעט אנשים שהחזקנו מעמד פה ביישובים, בהתיישבות ואוהדים של ההתיישבות מחוץ עלה, שאמרו שקודם כל זה צודק שאנחנו נשב כאן, ולא רק שזה צודק, אלא זה גם אפשרי, ושאפשר לפתור את הדברים בצורה אחרת, וזה לא חייב, ושאפשר לעלות רעיונות חלופיים, וזה היה נשמע הזוי ומופרך, אבל נאחזנו, נשארנו על העגלה, לא קיפלנו את הדגלים, ובסופו של דבר, רוח הזמן משתנה, באופן פילי מאוד. אז אם יצמח מזה כל מה שאנחנו רוצים או לא, אינני, לא נביא אני ולא בן נביא, אבל כבר צריך ללמוד מזה, שדברים יכולים להשתנות. לכן אנחנו צריכים להיות בכל דבר, זה מה שבעצם הרב אומר לגבי היהדות, וגם זה אנחנו רואים שזה משתנה. עברנו ממצב שבו באמת כל העכברים בורחים מהספינה הטובעת של הדת, וממצב שבו הרב דרוקמן הגדיר את עצמו כמי שחש שהוא בדור אחרון של מניחי תפילין, ושבן גוריון מסכים לפתור את בחורי הישיבה, כי ממילא זה מין שרידים, כבר ניצחנו אותם, זה מין שרידים של עולם שהולך ונעלם, והיה נראה שכל הדבר הזה של יהדות חיה ותוססת במדינת ישראל, זה משהו שלעולם זהות יהודית ברורה ודתית, תורנית וישיבות ולימוד תורה, היה נראה שכל הדבר הזה הוא נחלת העבר. והיום אנחנו דיברנו על זה הרבה בשיעורים האחרונים, עד כמה הדבר הזה הולך ומשתנה. גם פה אנחנו עוד רחוקים מאיפה שהיינו רוצים להיות, אבל דברים הולכים ומשתנים. לכן צריך קצת אמונה בחיים, צריך אופק, זה דבר מציאותי, זה דבר ריאלי. טרנדים משתנים, אבל דבר השם הוא עומד לעולם, והעקרונות הנצחיים הם נצחיים. ולכן צריך לאחוז בנצח ישראל, באמיתות הגדולות, כשיש עלינו מתקפה, אז צריך להקשיב, צריך להבין למה תוקפים, מה השאלה, צריך שאנחנו בעצמנו נשתפר, נעבור תהליך, שנכלול את נקודות האמת שמכוחם תוקפים אותנו, אבל בטח ובטח לא לפחד להיות נגד הזרם, לא לפחד לשחות נגד הזרם, כי זה מה שהעולם הדתי עושה כבר הרבה זמן, הוא שוחה נגד הזרם, אבל מסתבר ש... הזרם גם כן הולך ומשתנה. זה מה שרציתי להגיד כפתיח, ועכשיו אני חייב לכם, מה אני חייב לכם? רבי נחמן, יפה, נכון. אז אנחנו רוצים לפתוח פה בעמוד 55, יש רבי נחמן מברסלב, זה גם מישהו שכבר היה כאילו כמעט שכחו אותו וקיבל עדנה בעשורים האחרונים בחברה הישראלית, ויש אומרים שהמצב הגיע כל כך, הפך להיות כל כך קשה, שכבר בסוף צריכים את הסם הזה הקשה של, של, של ברסלב. בכל מקרה, רבי נחמן, הספר העיקרי שלו נקרא ליקוטי מוהר"ן, ושם כל חלק זה נקרא תורה, תורה א', תורה ב', תורה ג', ויש את תורה ר' פ' ב', שנקראת הזמרה. היא מאוד מקבילה לרעיונות שאנחנו למדנו, לרעיון שאנחנו למדנו במאמר הדור, בהתכתבות עם מילשטיין, באיגרת האחרונה לרדבז, והיא גם הכנה טובה לאיגרת הבאה לרדבז, לאיגרת תקנה. אז הייתי רוצה לקרוא איתכם קצת מהדברים האלה, וזה מתחבר לנו פה לכל המהלך. זה ידוע, התורה הזאת היא מאוד ידועה כמקבילה מאוד לתורת הרב קוק. אני לא יודע עד כמה הרב קוק היה חשוף לה כשהוא גיבש את הרעיונות, באופן כללי הרב קוק הכיר את הכל, בטח בתוך העולם הדתי, בטח הכיר את ברסלב, הרב ציודה היה לו, מרד הניעורים של הרב ציודה היה להתקרב לחוגי ברסלב, זה היה כאילו, אתם יודעים, כל אחד צריך ללמוד קצת, אז הוא הלך קצת לכיוון הזה, ואז אבא שלי שאיגרת מפורסמת, שאבא שלו אומר, זה איש גדול רבי נחמן, אבל אתה יודע, אתה צריך להגיע אליו בשל, עם מאוזן, שתי רגליים על הקרקע, לא מוקדם מדי. טוב, אם אני אפתח את כל נושא ברסלב קוק, זה כל
יחסים והשוואות, במה הם דומים ובמה לא, אז זה נושא בפני עצמו. אז אנחנו נתמקד בתורה הזאת, שמתחילה כך. דע, כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות. ואפילו מי שהוא רשע גמור, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו המעט אינו רשע. זאת אומרת, בני אדם הם מורכבים. אנחנו, כשאנחנו לומדים במורה חז"ל, מדברים איתנו על צדיקים, רשעים, בינונים, אדם שעושה לשמה, אדם שעושה לא לשמה, אבל בעצם מספיק שאדם יתבונן בתוך נפשו, הוא מגלה בתוך עצמו גם את הצדיק, גם את התמימות, התאורה, האידיאליזם הזה, אבל גם את הרשע שאתה מתבייש הרבה פעמים במחשבות ובנטיות שיש לך וכאלה, וגם את הבינוני, שזה אולי הוא בגדול יותר מאפיין מכל דבר, ואתה מוצא בעצמך את כל הצדדים השונים, וכמו שזה בך, ואתה יודע שאתה מורכב מזה ומזה, אז אתה יכול להניח שגם הזולת, למרות שכלפי חוץ הוא נראה כך או אחרת, גם הוא מורכב, וגם מי שאצלו יש צד אחד שהוא יותר דומיננטי, נגיד הצד השלילי, תאמין שגם אצלו יש איזה מעט טוב. ובאותו מעט, במעט הזה, בחלק הזה, בתוך האדם, במעט הזה הוא אינו רשע. ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב, ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות. אז השלב הראשון זה להבין שהזולת שהוא מורכב, ושיש בו גם צד של זכות, גם אם הוא כלפי חוץ נראה רע. השלב השני זה שאתה, אז, זה שהאמונה שלך בו יש לה פעולה, היא משפיעה עליו. כלומר, כשבן אדם מרגיש איך מתייחסים, מה היחס אליו, וכשהוא יודע שכולם מתייחסים אליו כאל רשע, אז הוא יגשים, יממש את הציפיות שלהם. אבל כשהוא פתאום קולט מישהו שמאמין בו, מישהו שמסתכל עליו בצורה אחרת, זה מרומם אותו, זה בונה אותו, זה מחדש את האמון שלו בעצמו. כלומר, על ידי זה שאתה מסתכל עליו ומאמין בו, אתה מסתכל עליו לצד, בעין טובה, דן אותו לקו זכות, על ידי זה אתה הופך אותו, באמת אתה מעלה אותו לקו זכות. משהו משתנה אצלו, ויוכל להשיבו בתשובה. וזה בחינת ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. אני לא אחראי על זה שהביאור שאנחנו עומדים לראות זה הפשט הכי פשוט לפסוק הזה, אבל הוא אומר דבר כזה. היינו שהפסוק מזהיר לדון את הכל לקו זכות. ואף על פי שאתה רואה שהוא רשע גמור, אף על פי כן, צריך אתה לחפש ולבקש ולמצוא בו מעט טוב, ששם אינו רשע, וזהו, ועוד מעט ואין רשע. כלומר, חפש את המעט, את הצד הקטן, חפש את הקטע הזה, את החלק הבריא, את החלק הטוב. תעמיק עוד עד שאתה תגיע, אתם יודעים, לפעמים אתה חופר באר והמים, לא יודע, בעצם למה שתדעו, אף אחד לא חפרנו באר, גם אני לא יודע, אבל אומרים שכשאתה חופר אתה מגלה מים באדמה והמים מלוכלכים. מה אתה צריך לעשות? אתה צריך להעמיק עוד יותר, אתה צריך לחפור עוד יותר. יש כמובן גם את המאמר הידוע של הרב קוק על זה, את המאמר להוסיף אומץ. בסופו של דבר אתה תגיע למקום ששם כן יש מים נקיים. הגישה שלנו היא לא גישה נאיבית. אנחנו מודעים לכל החולשות והחסרונות, קודם כל של עצמנו וגם של חלקים אחרים בעם ישראל. אנחנו לא מייפים דברים, ואנחנו לא, כמו שאנשים ניסו לצייר את הרב קוק בתור איזה מישהו סנטימנטלי, מן אהבת ישראל כזאת רגשית וכו'. אלא זו שיטה מחשבתית עמוקה ומבוססת. מבוססת על הרבה מקורות ומבוססת על ניסיון החיים. שכשאתה חופר מספיק עמוק, בסופו של דבר, החולה הוא חולה, כן? יהודים שמנותקים מתורה ומצוות, זה לא יהדות בריאה, יש להם בעיה בזהות, יש פה איזושהי סתירה פנימית, סתירה בין התביעה הפנימית של נשמתם לבין אורח החיים שלהם. אז יש פה בעיה, אנחנו לא מתעלמים ממנה. אבל אנחנו אומרים שהפתרון לבעיה לא יהיה מזה שאתה מסתכל עליהם בעין רעה, אלא תחפור עד שאתה מוצא את הנקודה של הטוב. ועל ידי זה שאתה, אז צריך אתה לחפש ולבקש ולנצור בו מעט טוב, ששם אינו רשע, וזהו, ועוד מעט ואין רשע. שצריך אתה לבקש בו עוד מעט טוב שיש בו עדיין. חפש את המעט ששם בקטע הזה אתה יכול להגיד, שם הוא לא רשע, ששם אינו רשע. כי אף על פי שהוא רשע, רגע, לא הבנתי, הוא רשע או לא רשע? עזבו את הרב קוק, רבי נחמן, האיש הזה פה, הוא רשע או לא רשע? הוא רשע, הוא רשע. אבל יש בו מעט שאיננו רשע, כי אף על פי שהוא כן רשע, איך אפשר שאין בו מעט טוב עדיין? כי איך אפשר שלא עשה איזה מצווה או דבר טוב מימיו? שום דבר טוב הוא לא עשה, אתה לא יכול למצוא שום דבר טוב עליו.
אתם יודעים הרי שכשבית דין מרשיע בן אדם פה אחד, הזכרנו את זה פעם, לא? שבית דין מרשיע בן אדם פה אחד ואומרים שהוא אשם, אז הוא פטור. למה? כי אומרים, יש להם הטעיה, הם מוטים נגדו. איך יכול להיות? לא כמה? אחד, 71 דיינים, לא היה אחד שמצא בו איזה צד זכות. שום דבר טוב, אף אחד לא יכול להגיד עליו שיש מצב שבו יש מישהו שאתה שונא אותו, או תנועה, או מפלגה, או לא יודע מה, שאתה שונא אותו, אותם כל כך, שאתה לא יכול להגיד שום דבר טוב עליו, אז זה סימן שיש בעיה אצלך, לא אצלו. כלומר, אולי יש גם אצלו, אבל זה בעיה אצלך, כי בסוף זה מורכב. שום דבר טוב הוא לא עשה, ועל ידי זה שאתה מוצא בו עוד מעט טוב ששם אינו רשע, ואתה דן אותו לכף זכות, על ידי זה אתה מעלה אותו באמת מכף חובה לכף זכות, עד שישוב בתשובה על ידי זה. וזהו, ועוד מעט, ואין רשע. עכשיו הוא כן רשע, אבל אתה מחפש את המעט שבו הוא צדיק, עוד מעט, מצאת את המעט הזה, בסוף גם אין רשע. על ידי שמוצא בה רשע, עוד מעט טוב, ששם אינו רשע. ועל ידי זה, והתבונן על מקומו, ואיננו. והיינו, מה זה להתבונן על מקומו? כשתתבונן ותסתכל על מקומו ומדרגתו, ואיננו שם על מקומו הראשון, כי על ידי שמוצאים בו עוד מעט טוב, איזו נקודה טובה, ודנים אותו לקו זכות, על ידי זה מוצאים אותו באמת מכוח חובה לקו זכות. וזהו, והתבוננת על מקומו, ואיננו כנל ואבן. כשאתה מסתכל על מדרגתו, בסוף הוא לא איפה שהוא היה קודם, הוא מתקדם. וזה מכוח זה שאתה האמנת בו. להתייאש מעם ישראל, זה לא חוכמה גדולה, זו חוכמה קטנה מאוד. הנצרות היא בנויה על ייאוש מעם ישראל ומנצח ישראל, לא סתם מכמה בעקבות החורבן של מדינתנו, ושהיה נראה שאנחנו כבר על הקרשים לתמיד. להתייאש זה לא חוכמה, אבל להאמין, להאמין זה חוכמה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אלה אנשים שהקדוש ברוך הוא אוהב. את מי ההורים אוהבים? את מי שאוהב את הילד שלהם. שרואים מישהו שאוהב את הילד שלך, אז אתה אוהב אותו. עם ישראל זה הילדים של הקדוש ברוך הוא. את מי הוא אוהב? את אלה שמקטרגים, את אלה שמלכלכים, אלה שמוצאים כל הזמן. כמובן, ביקורת עניינית, נקודתית, אנחנו מחויבים למתוח על דברים מסוימים. אבל ביחס הנפשי, השאלה אם זה מתוך אהבה, או שאיבדנו את האמון. והדבר הזה, תמיד נוח לנו להסתכל על האחרים כעל הרשעים, ואנחנו הטובים שצריכים לדון, אבל בעצם גם אדם בעצמו הרבה פעמים יודע שיש לו חסרונות גדולים. וכן צריך, אם הוא אמיתי, וכן צריך האדם למצוא גם בעצמו, כי זה ידוע שצריך האדם להיזהר מאוד להיות בשמחה תמיד, ולהרחיק את העצבות מאוד מאוד, כבר אצלנו כמה פעמים. ואפילו כשמתחיל להסתכל בעצמו ורואה שאין בו שום טוב, לפעמים אתה מסתכל בעצמך, אתה אומר, הכל זיוף, הכל עבודה בעיניים, אני משחק אותה, זה אחד הדברים החזקים שהיצר ככה מחליש את האדם. כל הזמן הוא מציג בפניך את החסרונות. אתם יודעים, אנחנו אומרים, ועשר שטן מלפנינו ומאחרינו. השטן מלפנינו זה היצר הגלוי, שהוא בא אליך כדי להכתיר אותך בדבר עבירה. אבל השטן שמאחורינו זה היצר שהמסוכן יותר, זה שמחופש לצדיק, הוא מטיף לך מוסר, הוא אומר לך שאתה זבל ושאתה לא בסדר ושאתה צבוע ושאתה לעולם לא תהיה מה שאתה זה ואתה יודע טוב מאוד מי אתה ומה מחשבותיך וכמה אתה זה ואתה גם צבוע. ככה היצר מחליש את האנשים שכן רוצים ללכת בדרך טובה. אז לפעמים בן אדם מסתכל בעצמו, וזה הכי מסוכן, אתם יודעים, זה יותר גרוע מכל דבר. זה החטא הכי גדול שיש, חטא אובדן האמון שלך בעצמך. בגלל שאדם שאין לו אמון בעצמו ושלא מאמין שיש בו טוב, לא יהיה לו כוח נפשי לעשות שום דבר טוב בחיים. ולכן זה הדבר החמור ביותר. אנשים היו הרבה פעמים, תלמידים היו מדברים איתי על הפער שיש בין איך הם במכינה לבין איך הם בבית. שיש אנשים שכשהם חוזרים הביתה, היה פעם במחזורים קודמים תופעה כזאת, שאנשים שהם יוצאים הביתה, איך אומרים, לא נגיד חוזרים למקום הפשע, הבית זה לא, אבל בסוף לא יודע, כל אחד והחברה שממנו הוא בא, והרגלים והמדיה וכל אחד למה שהוא חשוף, ובאופן כללי, קיצור, הרבה פעמים אנשים היו בבית יורדים ממעלתם שהם הגיעו אליה במכינה, והיו באים אליי כדי להתייעץ איתי איך לא ליפול בבית, ואולי לא לצאת הביתה, כי אני רואה ואני בדרך כלל הייתי אומר להם, תשמע, יותר חשוב מאשר מה אתה עושה בבית, חשוב מאוד בהחלט להתחזק, לתקס עצה, יש הרבה דברים שאפשר לעשות והכל. אבל יותר חשוב מזה, זה כשאתה תשאל את עצמך, מי אני האמיתי? אני של בית המדרש? או אני של, עוד פעם, אני לא מאלה שאוהבים, אני לא אוהב להציג את הבית כניגוד, יש המון בתים, כל הבתים, בתים טובים, וקיבלתם,
אני מדבר על אותם דברים לא טובים שאדם לפעמים עושה כשהוא לא בבית המדרש, בסדר? אני לא רוצה להציג חלילה את הבית, כי בעיניי הבית הוא משלים לבית המדרש, ולא הדברים לא עומדים בניגוד. אבל בהנחה שיש אדם שמוצא את עצמו לא עומד בציפיות שלו מעצמו כשהוא בבית, אני אומר לו, יותר חשוב מכל דבר זה כשאתה שואל את עצמך, מי אני האמיתי? זה של בית המדרש או זה של הבית? זאת השאלה הכי חשובה. כי גם אם אתה נופל ומסתבך, אבל אתה זוכר, אני האמיתי, זה אני פה, זה אני של הסיום מסכת, ושל השיעורים, ושל הלימוד, ושל התורה, ושל התפילה בכוונה, שאולי פעמיים בשבוע אני מצליח באמת לכוון, ושל ההתנוצצות הבהירה של הוודאות, ושל האמונה שיש בתוכי מדי פעם אחת ל, זה אני האמיתי. אם אתה מזהה את עצמך עם הטוב ועם הקדושה, אז בסופו של דבר הם ינצחו בך. אבל אם אתה אומר, פה אני בהצגה, פה כשאני במכינה אני בהצגה, ובבית אני חוזר להיות האני האמיתי, אז אתה כבר שרוף. ולכן כשאדם מסתכל בעצמו ורואה שאין בו שום טוב, הוא מלא חטאים, ורוצה הבעל דובר, מי זה הבעל דובר? היצר. להפילו על ידי זה בעצבות ומראה שחורה חס ושלום. אבי אבות הטומאה, העצבות, הדיכאון וחוסר האמון. אף על פי כן אסור לו ליפול מזה. רק צריך לחפש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב. כי איך אפשר שלא עשה מימיו איזה מצווה או דבר טוב? אתם זוכרים שדיברנו על חוק צירוף הקדושה? בסוף איגרת שין למד ב' שהקדושה יש לה מציאות יותר מאשר לטומאה, שהעבירה זה חולף, אבל הקדושה מצטרפת. כל מה זה, יש דבר אחד שאי אפשר יהיה לעולם לקחת ממך. אני פגשתי בימי חיי לא כל כך ארוכים, אבל כאילו, אני מקווה שנמשיך, אבל בינתיים. פגשתי לא מעט אנשים שירדו מגדולתם, אנשים שהיה להם כסף, אנשים שהיה להם נכסים, ואחרי זה הסתבכו וכו' וכאלה. את הכל אפשר לקחת ממך. מה לעולם אי אפשר יהיה לקחת ממך? מעשים טובים שעשית, תורה שלמדת, חסד שעשית לזולת, קדושה. את הדברים האלה לעולם לא יוכלו לקחת ממך. אז מה, יש בן אדם שלא עשה מימיו איזה מצווה או דבר טוב? ואף כשמתחיל להסתכל באותו הדבר הטוב, הוא רואה שהוא גם כן מלא פצעים ואין בו מתום. איי איי איי, כמו במידת התארה במסילת ישרים, שאומר הבעיה היא לא רק שאתה עושה מעשים לא טובים, הבעיה היא שגם המעשים הטובים וגם אחרי שאתה פרוש, אבל במעט שנשאר גם שם זה לא בכוונה תאורה באמת, נכון? אז גם הטוב שעשיתי זה טוב מלא פצעים, אין בו מתום. היינו שרואה שגם המצווה והדבר שבקדושה שזכה לעשות הוא גם כן מלא פניות ומחשבות זרות ופגמים הרבה, ורציתי להרשים ורציתי שיגידו עליי שאני כזה וכזה. האם כל זה, איך אפשר שלא יהיה באותה מצווה, הייתי צריך לשמוע יותר את הצליל של הפיכת עמוד עכשיו, מי שלא שם לב, אנחנו בעמוד 56, איך אפשר שלא יהיה באותה מצווה והדבר שבקדושה איזה מעט טוב? זה המעט טוב שבתוך המעט טוב, כי על כל פנים איכשהו, על כל פנים היה איזה נקודה טובה במצווה והדבר הטוב שהוא עשה. כי צריך אדם לחפש ולבקש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב כדי להחיות את עצמו ולבוא לידי שמחה כנ"ל. ועל ידי זה שמחפש ומוצא בעצמו עדיין מעט טוב, על ידי זה הוא יוצא באמת מכף חובה לכף זכות ויוכל לשוב בתשובה. בבחינת ועוד מעט, בקיצור אותו דבר שאמרנו לעשות לזולת, בעצם תעשה את זה גם לעצמך ועל ידי זה תתחזק. ואני מציע לכם מאוד להמשיך לקרוא פה את כל זה, דברים נפלאים מאוד, שיחזקו אתכם ומתחברים אלינו יפה מאוד למהלך. אני רק רוצה לקרוא איתכם את השורות האחרונות פה בסוגריים. והזהיר רבנו ז"ל, יש לכם? באופן יוצא דופן בשיעורנו רבנו, זה יהיה פה רבי נחמן. והזהיר רבנו ז"ל מאוד ללך, סתם, כל אחד שאנחנו לומדים אותו הוא רבנו. והזהיר רבנו ז"ל מאוד ללך עם התורה הזאת, כי הוא יסוד גדול לכל מי שרוצה להתקרב לשם יתברך. ולבל יאבד עולמו לגמרי חס ושלום. כי רוב בני אדם, כלומר הוא הסביר את החשיבות, לפעמים אתה אומר דבר תורה, ואז אתה אומר, רגע, האם הם גם הבינו, הקשיבו, אבל הם גם מבינים כמה זה חשוב מה שעכשיו אמרתי. זה מה שהוא אומר לתלמידים שלו. הוא אמר, חבר'ה, עם כל הכבוד לדברים האחרים, זאת הנקודה, זה מה שיכריע אצלכם בחיים, לאיזה כיוון אתם תלכו. כי רוב בני אדם שרחוקים מהשם יתברך, עיקר רחוקם הוא מחמת מראה שחורה ועצבות. מחמת שנופלים בדעתם, שבנם לא מאמין בעצמו. ודווקא מפגש עם אנשים גדולים, הוא לפעמים יכול להחליש אתכם. אתם רואים איזה מישהו ואתם רואים כל הכבוד לרב אלי שהוא נשאר אידיאליסט בגיל 150, ושהוא עוד לא עשיתם איתו את המסעות האופניים, לא ראיתם גם את הגבורה שלו ב... אה?
עשיתם בתחילת השנה, אבל לא עשיתם באילת. כן, כן. 40 קילומטר עשינו איתו, הבן אדם עבר, עשה סרגל מאמצים של מ-0 ל-40, לא חשוב שאחרי זה הוא היה שבור במשך כמה שבועות והכל, היינו צריכים לחבר עם מבריגים. אבי מיכאלי היה צריך לבנות אותו, להרכיב אותו מחדש, אבל הוא עשה את המסע עד הסוף, כמה פעמים ראיתי אותו ככה, זה, יש לו מרץ בלתי נדלה וכוח ואידיאליזם וחיוניות, זה מצד אחד מחזק לפגוש אדם כזה, אבל מצד שני זה מחליש, נכון? זה התסבוכת הידועה של בוגרי בני דוד, התסבוכת הידועה שהם החליפו במקום מה הקדוש ברוך הוא חושב עליי, הם הופכים להיות, מאלה מה הקדוש ברוך הוא, מאלה מה אני חושב על זה, מה הרב אלי חושב עליי? אז שפוגשים גדלות, זה יכול גם להרגיש, לגרום לעצמך להרגיש קטן, וזאת לא המטרה. זה, ברגע שאתם חושבים מחשבה כזאת, תדעו, זה מהיצר המחשבה הזאת. אתה פוגש גדלות, זה בשביל להדליק אצלך את מה שטוב אצלך, לפי מידתך. ואף אחד לא יבוא אליך בטענות על זה שבעולם האמת, לאף אחד מאיתנו לא יבוא בטענות על זה שלא היינו מי שלא היינו אמורים להיות. רק יבוא אלינו בטענות על זה שלא היינו זושה, מי שמכיר את הסיפור. אז עיקר רחוקם הוא מחמת מראה שחורה ועצבות, מחמת שנופלים בדעתם. מחמת שרואים בעצמם גודל כלכולם. גם אל תשכחו אגב, שכל החולשות שלך, אז הן שקופות לך. אם אתה לא בעל גאווה גמור, אז הן שקופות לך. אבל החסרונות של הזולת, אתה לא רואה אותם. זאת אומרת, יש לך תחושה שכל החבר'ה מסביב, הם כולם מתקדמים, הם טובים, הם תיאורים. ורק אני כזה עם מחשבות כאלה ועם... ככה בן אדם חושב על עצמו, כי אתה... למה? כי אתה... את כל מה שלא בסדר אצלך, את כל הקטנות, או היצריות, והגסות, כל הדברים האלה, אתה יודע בדיוק מה קורה אצלך, אתה לא יודע מה קורה אצל הזולת, אתה לא יודע שאותו בן אדם שמסתכל עליו, אתה אומר, וואלה, הוא באמת אותך, אבל אני אף פעם לא יהיה כמוהו, הוא גם מסתכל עליך ואומר את אותם הדברים בדיוק. אז לכן, צריך לנקות את כל הדברים החיצוניים, ולהאמין בעצמך, לא בצורה חיצונית, להאמין בקדושת נשמתך, ולהאמין בערך של הדברים הטובים שכן עשית, כי כנראה שכן עשית כמה דברים טובים בחיים, ורוב האנשים נופלים מחמת שרואים בעצמם גודל כלכולם שכלכלו מעשיהם, כל אחד כפי מה שיודע בעצמו, את נגעי לבבו ומחובב, ומחמת זה הם נופלים בדעתם, ורובם מיישים את עצמם לגמרי, ועל ידי זה אינם מתפללים בכוונה כלל. למה אתה לא מתפלל? כי אתה מתבייש לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, ואתה לא מאמין בכוח ובערך של התפילה שלך, ואינם עושים אפילו מה שהיו יכולים לעשות עדיין. על כן צריך אדם להשכיל מאוד על דבר זה, כי כל הנפילות שבדעתו, אף על פי שהוא מחמת מעשים רעים שעשה באמת, עם כל זה הנפילה שבדעתו, ועצבות המראה שנופל על ידי זה, הכל הוא רק מעשי בעל דבר. זה הכל היצר. טוב, אתם מבינים שמישהו כבר נפול בזה, אז עכשיו עוד יותר מתחיל להתייאש, כי הוא אומר, וואי, גם המחשבות האלה, זה גם היצר. שמחליש דעתו כדי להפילו לגמרי חס ושלום. על כן, צריכים להתחזק מאוד, ללך עם התורה הזאת, לחפש ולבקש בעצמו בכל פעם איזה מעט טוב ונקודות טובות וכולי כנל. פשוט, מה ההבדל בכל זאת בין הרבי נחמן לבין הרב קוק? שרבי נחמן מדבר ברמת הפרט, והרב קוק מיישם את זה ברמת הכלל. הרבה דברים, החידוש של הרב קוק, הוא לא המציא דברים, אבל הוא אמר, כמו שאנחנו מוצאים לזה מקור ברמת היחיד, בוא נסתכל על הדברים בעירייה רחבה יותר, בעירייה לאומית, כי המבט הלאומי הכללי עבד מחכמי ישראל, כיוון שהם היו עסוקים בקהילותיהם, והיינו בגלות, והחיים הלאומיים היו רדומים במובן העמוק של תרדמה עמוקה, אז המבט הכללי הוא נשכח מאיתנו, ולא ידעו איך להתייחס לסוגיות לאומיות. והתורה עצמה היא כולה מסתכלת בצורה לאומית. בתורה לא מתעסקים עם פלוני ואלמוני. הנושא העיקרי של התורה זה עם ישראל ושל של, של כל התנך. אז זה לא משהו שצריך להרכיב על היהדות בצורה חיצונית, אלא זה לב ליבה ונשמתה של תורתנו. אז הרב קוק בא והחזיר את זה. זה כל הסיפור. שכחום וחזרו ויזדום. ועל ידי זה יחיה וישמח את עצמו ויצפה לישוע עדיין, ויוכל להתפלל ולזמר ולהודות להשם בבחינת אזמרה ללוקאי בעודי. זה אומר פה בהמשך, השירה על השם בחיי, אזמרה ללוקאי בעודי. מאיזה כוח אתה יכול לפצוח בשירה? הרי ככה סתם, אתם מכירים את הסיפור הרי על הילד שחזר ביתה עם תעודה, ואבא שלו מסתכל על התעודה ורואה 4-4-4, ואז פתאום הוא מגיע לשיעור זמרה, ושם לילד יש 10, בא
נותן לו סתירה. ואז הוא אומר, למה דווקא על זה? שם יש לי ציון טוב, למה על זה? הוא אומר, ציונים כאלה, ועוד יש לך את החוצפה לשיר. אז לכן, האדם, מה מונע ממנו לזמר, להיות בשמחת חיים, בגלל שהוא מסתכל על זה שהוא אפס בכל דבר אחר, אז אין לו כוח לשיר. הוא אומר, מה ייתן לך את הכוח לשמוח? אז אמר אל אלוקיי, בעודי, בעוד שבי, בעוד מעט, בנקודה הטובה שאני מוצא בעצמי. ועל ידי זה יזכה לשוב באמת אל השם כנעל. איזה יופי. אז אנחנו... שאלות? ברור. אז אנחנו עכשיו ממשיכים לאיגרת תקנה. אמרתי לכם שאולי זאת האיגרת החשובה ביותר שכתב הרב קוק, בוודאי, כנראה בוודאי, המפורסמת ביותר שכתב הרב קוק. אני נורא מתלבט אם להקדיש לזה שני שיעורים כמו שרציתי, או אולי בגלל הלחץ להתקדם לעוד סוגיות, אולי רק שיעור אחד. מצד שני אנחנו כבר... להערכתי במחצית השיעור, בואו נפתח פה את זה, לפחות שיהיה לי בתור שעון. אז, אבל בכל מקרה בוודאי צריך להתחיל. האיגרת הזאת נכתבה לרדבז, אנחנו בפעם הקודמת, יש פה לא מעט חבר'ה שלא היו בפעם הקודמת, אני ממליץ להם להשלים, אבל אנחנו למדנו שהרדבז היה תלמיד חכם גדול, שהיה ראש ישיבה בצפת, עין זיתים, ישיבה של 100 בחורים, ושהוא הכיר את הרב קוק, שהיה צעיר ממנו ב-20 שנה, הוא הכיר את הרב קוק בחוץ לארץ והעריץ אותו מאוד, ודווקא על רקע הרצתו הוא היה מאוד מאוכזב מזה שהרב קוק הוא חידש את היתר, לא חידש תומר נמציא, אלא חידש משהו שכבר היה קיים, את היתר המכירה, וסביב הסוגיה ההלכתית הזאת זה כבר התפצל הרבה האשמות שלו כלפי הרב קוק, על זה שהוא בעצם הולך עם הרשעים, הולך עם החילונים, במקום ללכת עם הדתיים, וש... הוא התקלקל, ומכתב טעון עם הרבה אמוציות, התכתבות טעונה, אז זה כבר היה נראה די חריף באיגרת הקודמת, באיגרת תקכ"ב, שהייתה בעמוד ה-53 אצלנו בקובץ, ועכשיו זה הולך לקראת, לא יודעים להגיד הסלמה, לקראת התרוממות, עלייה, לאיגרת המופלאה הזאת, אז בואו נקרא יחד. עמוד 57, בעזרת השם יראי הקודש יפו תיבנה ותיכונן, כ"ד סיוון תרע"ג עין גימל, שזה בלועזית איזה שנה? כל הכבוד. אם אתה יודע ואתה רק לא רוצה להגיד, אז זה בסדר, אבל בוא רק נוודא שאתה יודע. כאילו אם הייתם יודעים מתי זה תרע"ג גימל, לא הייתי צריך להגיד שזה 1913, אבל כיוון שאתם לא יודעים לא את זה ולא את זה, אז אני צריך לאפס אתכם קצת. חבר'ה, זה 1913, זה בדיוק סוף תקופת יפו. הרב קוק תוך שנה יצא לחול, עידן חדש ייפתח בחייו, ובעצם אמרתי לכם שה... כן, כן, תישאר איתנו, יש התפתחויות. אבל זה בעצם הרב קוק, אמרתי לכם, במובנים רבים אני מוקסם, בעיקר יותר מכל דבר אחר, יותר מכל תקופה אחרת אצל הרב קוק, מהתקופה המופלאה הזאת ביפו, שאז הרב קוק היה... אני לא אגיד בסיאו, כי גם אחר כך הוא המשיך להתעלות, אבל פה הוא באמת היה הרב קוק הבשל המלא עם הרעיונות הברורים, עם השיטה, עם המשנה האידיאולוגית, עם האומץ. שוב, תמיד היה לו את האומץ הזה, אבל פה הוא בעצם ניסח את העמדות שלו בצורה הכי חדשנית ו, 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 ובהירה ונפלאה. עזבו, כל המילים שלי לא זה. אני אוהב את תקופת יפו. אז זה מעין סיכום לכל תקופת יפו. לכבוד ידידי ורב רחימאי, מה זה רחימאי? רחימאי, יש לך ספר מאחוריך, אתה יכול לקרוא בו, עמוד 57, זה אהובי, רחים, רחמים בארמית, זה אהבה. לכבוד ידידי ורב רחימאי, הרב הגאון האמיתי, פאר הדור, מורה ורבנו הרב רבי יעקב דוד רדבז שליטה, נכתב הדרת גאונו הגיעני במועדו, וכאשר אין לי עליו עידן ריתך ברוך השם, כלומר אני לא בלחץ עכשיו, אבל כן אינני יכול להשיבו בלא דחיית זמן, ואבוא על סדר מכתבו. יש לכם פה רק קיצור של המכתב הזה, לא הבאתי את כולו, דפדפו קצת. הבנתם? זה מה שקורה כשלרב קוק יש קצת זמן. לא, כל המכתבים ראינו, הוא אומר, אין לי זמן, אני רק אכתוב לך בקצרה, ואז, אז עכשיו יש לו זמן, והוא כותב את האיגרת המכוננת הזאת. ואני תמה מאוד. כן, דילגתי על חלק. לא, הרוב מופיע פה. לא נוכל לקרוא הכל ביחד, אבל בואו ניגע ברעיונות העיקריים. וגם נראה פה קצת, אמרתי לכם, את ההתנגשות פה בין שני גדולים. ואני תמה מאוד על הדרת גאונו, שכתב שבימי נעוריי למד ממני מוסר ומידות ויראת שמיים. כלומר,
הוא נתן לו שמוס, הרדב"ז. זאת אומרת, אני פעם, כשהיית צעיר ממני, אבל למדתי ממך מוסר ויראת שמיים, מה אתה עושה היום שאתה הולך עם ה... אומר הרב קוק, אני תמה. למה? תמה פעמיים. פעם ראשונה, מה ראית בי ללמוד? אבל אם ראית, אז למה עכשיו אתה לא לומד ממני? איני יודע מה מצא בי מעולם ללמוד ממני. אבל אם כבר ענוותו, מתוך שיש לך ענווה ועין טובה לזולת, הרבתני בימי נעוריי ללמוד ממני איזה דבר טוב, כשהייתי בחול, איך יעלה על דעתו שכעת, כאשר זיקני השם יתברך, להסתופף בקדושת ארץ הקודש, יגרה כוחי חלילה. אתה יוצא מתוך הנחה שאני ירדתי? אני רק עליתי. אני רק עליתי. אז אני קטונתי, אבל אם אז ראית בי משהו, אתה מעלה על דעתך שאני עכשיו הלכתי אחורה? ולמה לא ידון אותי לקו זכות, שדרכי ומעשיי אינם לא לכבודי חלילה, ולא לשום פני הזרה שבעולם, כי אם לאהבת השם יתברך, ולאהבת תורתנו הקדושה, ולחיבתם של ישראל ושל ארץ הקודש, אם היה זמן היינו נכנסים עכשיו לתורת היחוס, שזה משהו בכלל מונח בפסיכולוגיה, אבל הוא מונח מאוד חשוב, על יחוס סיבתיות. יש כל מיני תיאוריות מאוד מעניינות וחשובות על זה. איזה סיבות אנחנו מייחסים לזולת ואיזה סיבות אנחנו מייחסים, איזה מניעים אנחנו מייחסים לזולת ואיזה מניעים אנחנו מייחסים לעצמנו. רוב בני אדם מייחסים לעצמם מניעים טובים, וכשהם כושלים הם אומרים זה משהו זמני וצדדי וחיצוני ואני בדרך כלל לא כזה, אוקיי? אבל על הזולת זה בדיוק ההפך, הם בדרך כלל מייחסים לו מניעים קבועים וזדוניים ומכוונים, יש מין הטעיה כזאת שנובעת מאהבה עצמית. אז אומר הרב קוק, למה אתה מייחס? אתה יודע מה? אתה לא מסכים איתי בעמדות. אבל לפחות תצא מתוך הנחה שאני פועל מתוך, תייחס לי את הסיבתיות שהיא לשם שמיים. סיבתיות של אהבת תורה ושל אהבת השם, שזה מה שמניע אותי. והרבה הרבה מאוד יגעתי בהנחתי עד שאיר הקודש ברוך את רוחי, ויכוננת לבבי ללכת בתומי בדרך הקודש הזאת, לקדש שמיים. אתה חושב שאני מושך, שאני שולף את זה מהשרבול, את כל ההנהגה שלי ואת כל השיטה שלי? אני ירקתי דם. איפה אנחנו ראינו ביחד עד כמה הרב קוק ירק דם כדי לבנות את המשנה שלו ולגבש את דרכו? אתם זוכרים את העדות של הרב ניסנבוים שבא לבקר את הרב קוק בבויסק ואומר, אני רואה בן אדם שהוא עדיין לא הגיע, אבל הוא מחפש את הדרך לכל עומקה ורוחבה של התורה, ושהוא עמל על זה ומנסה להבין מה הנוסחה, מה הדרך הנכונה לדור שלנו. הוא מעיד על העמל הזה, ועכשיו הרב קוק זה כבר בשל אצלו. אז הרב קוק אומר, אני לא מושך, שולף את הדברים האלה ככה סתם, אלא הרבה מאוד יגעתי בהנחתי עד שהגעתי לדרך הזאת של קידוש שם שמיים, ולחבב את התורה ולומדיה על הבריות, ולקרב רבים לתורה, ולהרבות עוז ואומץ להתיישבות עם השם על אדמת קודשו. כלומר, זאת שיטה, זו שיטה בתורה. אל תעשה לי דליקיטימציה ותגיד שאני פתאום נסחף אחרי החילונים ואני רוצה, נכון, תמיד שיש רב שמדבר בסגנון קצת מתון, בין אם דתית או בין אם מדינית, אז ישר אומרים שהוא מנסה להתחנף לשמאלנים ולתקשורת, ורוקד ריקודי מייפית, שזה, אתם יודעים מה זה הריקודים האלה? שהגויים היו מכריחים איזה יהודי מסכן שירקוד בפניהם את ה... אז כמו שהיהודי היה נאלץ לרקוד בפני הגויים, אז ככה הרבנים הם... ככה כל פעם אומרים את זה, אומרים את זה על הרבנים הממלכתיים, כשהם לא מספיק מסרבים פקודה או לא יודע מה, תמיד מייחסים להם את הסיבות השליליות וכו'. אומר הרב קוק, אל תסכים איתי, אבל אתה לא יכול לפחות להבין שאני פועל מתוך מניעים טובים ושיש לי שיטה רצינית פה. ובעזרת השם בטחתי שלא יפסיד הדרת גאונו מאומה, אם יקיים בי גם כעת אשרי הדור שהגדולים נשמעים לקטנים. כלומר, ידידי, למדת ממני בעבר, אני מבטיח לך, לא יקרה לך שום דבר לא טוב אם תלמד ממני גם היום. יש לך מה ללמוד מהדרך שלי, כי אני עבדתי קשה כדי למצוא את הדרך הזאת. וימצא בחסדי השם יתברך גם אתה, לא פחות מאז, ללמוד איזה דברים מסגנוני והנהגתי. ולפניו ברוך הוא גלוי בור לבבי. מה זה בור לבבי? ניקיון לבבי. ואיחול נפשי לשמוע גדול ועבודתו יתברך. כלומר, אני, בין אם אני משכנע אותך, בין אם לא, זה לא כזה משנה. הקדוש ברוך הוא יודע את האמת. ומה שכתב מר לתמוע עליי במה שאני מקרב את הכל, גם את פושעי ישראל, כדי להחזירם בתשובה. וכתבתי לו ברמז את כוונתי, שכל מי שהוא מוכשר לעסוק בפנימיות רזי תורה, הוא מתמלא יותר מאור החסד של תורת חסד. התורת הנסתר היא נקראת תורת חסד. בהרבה דרשות ומקורות. ונשאלת השאלה, למה היא נקראת תורת חסד? אז... ההסבר הוא כזה, שבתורת הנגלה אתה בסופו של דבר מגיע למבוי סתום. יש את המותר ויש את האסור, יש את הצדיק ויש את הרשע. וכשהרבה אנשים הם לא בסדר, אז
אין מה לעשות, זה פשוט כאילו אתה שם על כולם X, ואתה בדורות האלה, אם אתה הולך בדרך הזאת, אתה מגלה שאתה הולך ושם X, ה-X שלך הולך ויותר, וגדל, יותר ויותר אנשים וכוחות, עד שבעצם המציאות ש... שאלתי אתכם בתחילת הדרך שלנו ביחד, כמה אחוז מהעולם, באלול עוד, כמה אחוז מהעולם הזה הוא בכלל שייך לקדוש ברוך הוא. כשאתה הולך רק עם הנגלה, אז בעצם הקדוש ברוך הוא יש לו פה ושם איזה שם סניפים קטנים, זה רשת מחתרתית קטנה, כל העולם זה בכלל, בידי השטן והחיצוניות או לא יודע מה, כאילו העולם משתגע. מה תורת הנסתר אבל מלמדת אותך? את האור שבתוך החושך, את המתיקות שבתוך המרירות, את הטוב שבתוך הרע, את הניצוצות של הקדושה שגנוזים בתוך המציאות שלעת עתה היא נראית רחוקה מאוד מקודש. ולכן כשאתה נתקל במציאות כזאת אתה מוכרח לגייס גם, שוב, אנחנו אמרנו את זה מספיק פעמים, אנחנו עצמנו לא מקובלים ולא מתיימרים להיות, אבל יש דברים שגדולים כמו מרן הרב קוק, הם חשו צורך לקחת יסודות מסוימים מתוך הנסתר ולהפוך אותם לנגלה, כי בלעדיהם אתה פשוט כבר לא מסוגל להתקיים בתוך המציאות שיש מסביבנו. ולכן הוא אומר שכל מי שהוא מוכשר לעסוק, הוא קורא לזה תורת חסד, מי שמוכשר לעסוק בפנימיות רזי תורה, הוא מתמלא יותר מאור החסד של תורת חסד, ועליו החובה לעסוק בתיקון נפולים ובקירוב רחוקים, שבלשון חכמי היסוד נקרא זה גם כן בכלל ליקוט ניצוצות הקדושה מתוך הקליפות, ומצא בזה סתירה לברכת המינים שאנו מתפללים לאקרם או לשברם. עכשיו אנחנו מבינים מה הקושייה. הרב הוא כתב לו, תשמע, אנחנו מחפשים למצוא את הקדושה שבתוך הרחוקים וכו'. אומר לו הרב הרדב"ז, תשמע ידידי, אני לא מקובל. אני יודע שכל יום, כל יהודי, שלוש פעמים מתפלל את ברכת המינים. ואנחנו, מה אנחנו מתפללים בברכת המינים? אנחנו מתפללים שהטוב שיגבר על הרע ושניצוצות הקדושה וזה, מה פתאום? אנחנו מתפללים למלשינים, זו ברכה די אלימה. נכון? אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא תשבר, אני לא שומע את הדירה, בכל מיני כרגע יובדו, ו... כן. תעקר, הוא תשבר, הוא תמגר, הוא תחלם ותשפילם ותכניה. יש איזה מילה של השמדה שאין בברכה הזאת. זה לא מסתפקים במילה אחת. זה למחוק את זה. מה הרדב"ז... למה הרדב"ז, על מי הרדב"ז חושב כשהוא מברך את ברכת המינים? חושב בעצם על רוב עם ישראל, נורא והיום. לא רוצה, עזבו רגע את הרדב"ז, אבל היה פעם איזה מישהו שכתב לרב וינר בסגנון יותר מדי ככה מקטרג על ה... שצריך להתפלל לאובדנם של החילונים או משהו כזה. הרב וינר ענה לו בצורה חריפה, הוא אומר, אני רואה שאתה יותר מהיטלר. כי היטלר הרג רק שליש מעם ישראל, אתה רוצה להשמיד את כל עם ישראל, כמעט כל עם ישראל. חריף, לא הייתי אומר לכל אחד משפט כזה, אבל לפעמים אנשים כבר בכלל, אז כמובן לא באתי להגיד עד כדי כך על הרדב"ז, אבל כשהוא מתפלל את ברכת המינים, הוא רואה לנגד עיניו, בעצם את רוב היהודים בני זמננו, רחמנא ליצלן. זו שאלה גדולה, איפה הדור נמצא אצלך בתפילה? בתפילת אתה חונן לאדם דעת, בתפילת השיבנו אבינו לתורתך, או בתפילת ולמינים אל תהי תקווה? אז אומר הרדב"ז, אבל השאלה היא שאלה טובה, אי אפשר להתחמק ממנה. אומר הרדב"ז, יהודי מתפלל כל יום לשבר את הרשעים, לעקור אותם, להשמיד אותם, לחלות אותם, זה מה שאני רוצה. שוב, לא, שהרדב"ז באמת היה מרים את ידו נגד האנשים האלה, אבל יחס שלילי מאוד, זה מה שהברכה הזאת מטביעה בך. ואתה מספר לי סיפורים על הקדושה, הגנוזה, אצל הרחוקים. אז הרב קוק כמובן הוא חייב לתת תשובה על זה. ישים נא כבוד גאונו ליבו לדבריי, ואבאר לו לא בלשון של סתרי תורה, שחושב מר להיות כבר יודע שאינו יודע בהם. כלומר, הוא אמר לרב קוק, הם גם נפגשו, יש תיאורים מעניינים על המפגש שלהם. הוא אמר לרב קוק, תשמע, אני לא מבין בקבלה. אני, אגב, אתם יודעים מי אמר דבר דומה? הרב זוננפלד. אנחנו עוד מעט נגיע לרב זוננפלד, שדבר על ספר אורות. הוא היה, הוא מאוד כיבד את הרב קוק, אבל היה מהרבנים שעמדו בראשות האופוזיציה לרב קוק בתור הרב של ירושלים. והוא גם אמר, תשמעו, אני לא אומר ש... יכול להיות שהרב קוק צודק. יכול להיות שהוא צודק בעולם הבא. הלוואי והקדוש ברוך הוא, אני אומר את זה במילים שלי, אבל מה שאמר בגדול הרב זוננפלד, אנחנו לא יודעים חשבון הנדף של המקום. הלוואי והקדוש ברוך הוא יוכל לדון לכף זכות את כל הרשעים האלה. אבל אנחנו יש לנו שולחן ערוך. אנחנו מצווים לעבוד, יש לנו ארגז כלים מסוים שאנחנו מצווים לעבוד לפיו.
ולפיו האנשים האלה הם רשעים, ושצריך להתייחס אליהם בצורה כזאת, ולא הוקיע אותם, ולא הרחיק אותם, וכו'. והקדוש ברוך הוא שידון זכות את כל מי שרוצה לקו זכות, בבקשה. אבל אנחנו מצווים ללכת על פי הניגלה, ועל פי הניגלה, החבר'ה האלה, נכון? אז הרב קוק, אז זה מה שאמר לו גם הרדב"ז בסגנונו. הוא אמר, תשמע, אני לא מבין בקבלה. אני כל יום מתפלל לחיסולם של האנשים האלה, לאובדנם. אומר הרב קוק, אתה יודע מה? בוא, אתה רוצה שאני אגיד לך את זה בשפה של ניגלה? אני אגיד לך בניגלה. אלה, בדברים פשוטים, ובאמת אלו ואלו דברי אלוקים חיים. כי בעומק העניין הניגלה והנסתר משלימים אחד את השני. ידע הדרת גאונו ששני דברים עיקריים ישנם שהם יחד בונים את קדושת ישראל בהתקשרות האלוהית עמהם. כמו שאמרנו פעם פה באחד השיעורים, הקדוש ברוך הוא משום מה יש לו איזה רומן לא מוסבר עם העם היהודי. הוא קראת איתנו ברית, ברית נצחית, והוא הבטיח לנו שההרים ימותו והגבעות תמותנה וברית חסדים מאיתך לא ימוש. הכל יכול לזוז בעולם הזה, יש אבל דבר אחד שהוא מוצק, הוא קבוע. מה זה? זה הברית ביני לביניכם. אז הקדוש ברוך הוא קשר את עצמו משום מה אל העם הזה, ואנחנו צריכים להבין מדוע. מה בונה את ההתקשרות האלוקית עם עם ישראל? הרי אתה כועס עליהם שהם לא שומרים מצוות. למה אתה, אבל למה אתה לא כועס על, על הגויים שהם לא שומרים מצוות? כי הגויים לא נצטבו. אתה כועס עליהם כי הם נצטבו, זה אתה מסכים איתי, הם נצטבו במצוות. למה דווקא הם נצטבו במצוות? כלומר, יש לאלוהים משהו עם החבר'ה האלה, נכון? אלה שאתה שונא אותם ורוצה לה... יש לו משהו איתם. מה זה המשהו הזה? מה יש לקדוש ברוך הוא עם העם הזה? מה הוא רוצה מאיתנו? ולמה הוא כל כך קשר את עצמו אלינו? ושמנו קראת בשמך. אתם יודעים, זה מסוכן. הקדוש ברוך הוא, כאילו, אתם יודעים, כשאתה שמת חותמת שלך על איזה פרויקט, והפרויקט לא מצליח, אז אתה, זה פדיחות לעצמך. שהקדוש ברוך הוא קוראת ברית נצחית, לא רק עם האבות שכבר הוכיחו את עצמם, אלא גם עם הבנים, עם עם ישראל לדורות, מה יקרה אם עם ישראל לא יעמוד בציפיות? פדיחה, נכון? וגם אין פתח יציאה, זה חוזה, אין פתח יציאה, הוא אומר, זה ברית נצחית. אז יש פה קשר מאוד מאוד עמוק בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. מה בונה את הקשר הזה? האחד, דבר אחד, צד אחד, הוא סגולה. מה זה סגולה? פה יש ממש הגדרות יסודיות מאוד. הרב קוק דייק פה בכל מילה. מה זה סגולה? כשאנחנו אומרים שיש לעם ישראל סגולה, סגולת ישראל. כלומר, טבע הקדושה שבנשמת ישראל מירושת אבות. טבע הקדושה. כאמור, לא בצדקתך, השם בחר בך, רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם, ויבחר בזרעם אחריהם, ויתם לי סגולה מכל העמים. והסגולה הוא כוח קדוש פנימי מונח בטבע הנפש ברצון השם, כמו טבע כל דבר מהמציאות, שאי אפשר לו להשתנות כלל. כי הוא אמר ויהי ויעמידם לעד לעולם. יש דברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו שהם לא ניתנים לשינוי. הם ככה, זאת עובדה, זאת מציאות. למשל, טבעו של חומר, זה טבעו, זה מה שיש בחומר הזה. אתה יכול להשתמש בו לכל מיני מטרות, אבל הוא כזה. הוא חקק דברים מסוימים במציאות שהם לא משתנים. אז הסגולה הישראלית זה דבר לא משתנה. זו בריאה אלוקית. זה לא משהו שאנחנו עושים. זה משהו שהוא בריאה אלוקית, יצירה אלוקית. אגב, אם הייתם שואלים אותי מה המונח המכונן, היסודי ביותר בכל משנת הרב קוק, הייתי אומר לכם סגולת ישראל. זה שורש השורש. בסוף שאתה חופר וחופר וחופר, זה השורש של הכל. אבל נמשיך. והעניין השני הוא עניין הבחירה. זה תלוי במעשה הטוב ובתלמוד תורה. כלומר, כשאנחנו לומדים תורה, מקיימים מצוות, זה בוודאי קושר אותנו לקדוש ברוך הוא. זה קשר מיוחד שאנחנו עושים את רצונו ודבקים בו. עכשיו נשאלת השאלה, מה יותר גדול ממה? אז יש לנו שני דברים. תמיד תזכרו, תמיד, לכל אורך הדרך. יש סגולה ויש בחירה. הסגולה, מי עושה אותה? הקדוש ברוך הוא. הבחירה, מי עושה אותה? האדם. עכשיו נשאל את השאלה איזה חלק הוא גדול יותר. אומר הרב קוק תשובה ברורה על כך, עונה. החלק של הסגולה הוא הרבה, בין ארוך כלל, זה בכלל לא מתחיל, זה, אין שום פרופורציה ביניהם, יותר גדול וקדוש מהחלק התלוי בבחירה. זאת אומרת, למה? הוא יסביר בהמשך, אבל בפשטות, כי הסגולה זה יצירה אלוקית, זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה מוחלט, זה נצחי, זה לא משתנה. זה יצירה, זה קדושה שהיא לא יכולה להשתנות, היא קבועה וקיימת. בחירה של האדם,
אנחנו יודעים כמה אנחנו לא יציבים. יש תקופות של עלייה, יש תקופות של ירידה. לפעמים אתה יותר טוב, פחות טוב. גם שאתה בוחר בטוב, אתה בוחר לפי מידתך, בעירוב של כל מיני, כמו שאמרנו, של כל מיני לא לשמה ומחשבות אחרות. הבחירה האנושית היא מוגבלת, היא קטנה. אבל הסגולה היא יסודית, היא אלוקית, היא שורשית. ובכל זאת, הבחירה היא מאוד מאוד חשובה. למה? אלא שברית קרותה היא שהסגולה הפנימית לא תתגלה בזמן הזה, כי אם לפי אותה המידה שהבחירה מסייעת את גילויה. זאת אומרת, הסגולה היא מטבעה נסתרת. כדי שהסגולה הזאת תצא מהכוח על הפועל, צריך מישהו שהוא יבחר. זה בזמן הזה. מה זה הזמן הזה? שנת תפריש עין ג', מה זה בזמן הזה? בזמן הזה הכוונה היא עד לביאת ביאת המשיח, עד להשלמת הגאולה. זה בוודאי מזכיר לכם את איגרת שילמד ב' שאנחנו ראינו בעמוד 51 שהוא אמר בדיוק דבר מאוד דומה, שעד ביאת משיח צדקנו זה לא מתגלה. סליחה, בעמוד 50 זה החלק הזה מופיע. רגע. כן, הקדושה מצטרפת. הוא אמר פה ככה, באמצע כזה, שבעמוד 50, על כן כללות האומה בתוכיותה היא מלאה יותר אור השם, בגלל שחוק צירוף הקדושה, בגלל שהקדושה הולכת ומתגברת ומצטרפת, אז לכן כל הזמן יש יותר קדושה בעולם. אז היית מצפה לראות, וואו, קדושה פה נשפכת באוויר, הרחובות מלאים בקדושה, איפה זה ואיפה המציאות שאנחנו רואים? אלא שאין הדבר נגלה לעין עד בו משיח צדקנו. ואז דיברנו על זה שהוא יצא מאחד כן ציפור, שיש את החיים שמתרקמים בתוך הביצה, אבל רק שהביצה, שהאפרוח בוקע מהביצה, אז רואים את התוצאה של כל מה שקרה. נכון? אז זה מאוד דומה. הוא אומר גם כן, הסגולה הזאת הולכת ומתעצמת והיא קיימת. לפי זה היית אמור לראות, כל אדם מישראל היית אמור להגיד, וואו, איזה קדושה אדירה יש באיש הזה, זה בכלל יצור אלוקי, מופלא, היינו אמורים לצאת מגדרנו, מכל אדם מישראל שאנחנו פוגשים. בתכלס שאנחנו פוגשים את הזולת, וגם את עצמנו, מה אנחנו רואים? רואים בן אדם עם כל רגיל, עם כל חסרונותיו, לא רואים איזה סגולה אלוקית מופלאה. למה זה? כי הקדוש ברוך הוא קבע שהסגולה הזאת, למרות שהיא החלק המכריע והמכונן במציאות, עדיין היא לא תתגלה, כי אם לפי מה שהבחירה מסייעת את גילויה. אגב, יש פה מפתח גדול, אין זמן לפתוח פה את כל הקודים, אבל אני אגיד לכם לפחות בקצרה. בעצם הרב קוק אומר שהבחירה היא לא רק אנושית, כמו שאנחנו אמרנו קודם, אלא הבחירה האנושית הזאת היא עוזרת לחשוף את הסגולה. זאת אומרת, כשאדם מישראל הוא בוחר לעשות מעשה טוב, יש לזה ערך מוסף, נגיד יש אדם מישראל וגוי, שניהם עושים מעשה טוב, שניהם יקבלו שכר וכל הכבוד. יש איזושהי מעלה מיוחדת למעשה של האדם מישראל, למעשה המצווה שלו. למה? כי מעבר לזה שיש פה הכרעה אנושית של לעשות טוב, הוא גם מוציא מהכוח אל הפועל את סגולת ישראל. זה מין, זה ערך מיוחד שיש למעשה הקדושה של עם ישראל. אבל לא חשוב, צריך להבין את העניין הזה. אני רק אומר, זה כאילו בונוס. כל מעשה טוב שאתה עושה, זה מעבר לבחירה שלך, יש פה עוד איזה משהו. יש פה איזשהו סוד אלוקי, יש פה איזשהו רז. שזה סוד. שהבחירה מסייעת את, לפי עוד המידה שהבחירה מסייעת את גילויה, על כן הכל תלוי לפי רוב המעשה וקדושת האמונה ותלמוד תורה. נכון? זה הכל תלוי בבחירה. והשם יתברך הנוהג בחסדו בכל דור, מסדרו את סדרי הנשמות הצריכות להופיע בעולם. עכשיו אנחנו מגיעים לעוד מפתיע. בסוף נשאלת השאלה, איך הקדוש ברוך הוא משפיע על העולם? הרי אתם יודעים, הוא נתן לנו בחירה חופשית. אנחנו לא הולכים לחזור לכל הדיבור על הדטרמיניזם שדיברנו עליו פעם. תכלס, יש לאדם בחירה חופשית. ואם ככה, אז הקדוש ברוך הוא, זה לכאורה מחליש את האפשרות שלו להשפיע על העולם, כי בסוף הכל תלוי במה שאני אעשה. אז איפה יש לקדוש ברוך הוא מקום להשפיע על העולם? אז קודם כל, אנחנו בוחרים במסגרת מציאות שהקדוש ברוך הוא מכוון אותה לכיוון מסוים. אבל יש עוד שתי תשובות עמוקות לעניין הזה. קודם כל, בזה שהוא קבע את החוקים בעולם שבעצם מובילים לכיוון מסוים, אבל שתיים, יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא כן אחראי עליו באופן בלעדי, והוא לא נתן לנו בו את החירות, את החופש. על מה הוא אחראי? הקצאת הנשמות. איזה נשמות יורדות לעולם בכל דור? זה לא משהו שהוא תלוי בנו.
יש לאדם אולי השפעה על זה, מתוך הקדושה של חיי המשפחה, יש על זה דברים יפים בספרים, אבל איזו נשמה יורדת לעולם, זה משהו שהקדוש ברוך הוא מחליט. ובעצם, כל מעסיק יודע שהדבר הכי חשוב, זה האנשים שאתה עובד איתם, ושעובדים אצלך במפעל. אז זה שהקדוש ברוך הוא שולח בדור מסוים, טיפוסים כאלה, נשמות מסוימות שמופיעות, זה דבר מאוד מכריע. כי נכון שלכל נשמה כזאת, לכל אדם כזה, יש באופן אינדיבידואלי בחירה. אבל אם אתה שולח מלא נשמות של גאולה בדור מסוים, גם אם יהיו סרבנים שלא ישמעו לכל נשמתם, הרבה אנשים מטבע הדברים, הם כן ישמעו והם יעשו מעשים של גאולה. אז הקדוש ברוך הוא משפיע על העולם, גם באמצעות סדרי הנשמות שמופיעות. לפעמים כוח הבחירה מתגבר, וכוח הסגולה עומד במצב ההיעלם ואינו ניכר. יש דורות שבהם מה שאתה רואה זה מה שיש פחות או יותר. תמיד יש סגולה, אבל היא לא רלוונטית. היא לא נגישה. זה איזשהו אוצר נשמתי שהוא תיאורטי כמעט. אבל ולפעמים כוח הסגולה מתגבר. יש דורות שהאוצר הפנימי הזה הוא חזק מאוד אצלם. כאילו שתמיד יש מרחק בין הסגולה לבין הבחירה. בין הנסתר לבין הנגלה. אבל לפעמים המרחק הזה מצטמצם. לפעמים יש איזשהו חלון פתוח אל הסגולה הזאת. ואז כוח הבחירה עומד במצב הנעלם. אתם יכולים כבר לשער שהרב קוק יגיד שבדורות שלנו, דורות הגאולה, הם דורות שבהם יש יותר מקום לאיזה יסוד? סגולה. ליסוד הסגולה. אבל נגיע לזה. בכל עיקרה של ברית אבות, שאיננה פוסקת אפילו כשתמה כבר זכות אבות, הוא בא מצד כוח הסגולה. כלומר, יש זכות אבות ויש ברית אבות. מה זה זכות אבות? זה זכויות מסוימות שהאבות עשו מעשים. אז יש לבנים שלהם זכויות. זה כמו כסף שמישהו ישיר לך. לא משנה כמה שסב סביך היה טייקון, בסוף הכסף הזה מתישהו, אם תבזבז אותו, מתישהו הוא ייגמר. זה מוגבל. לכן הגמרא אומרת שזכות אבות תמה. יש מחלוקת בגמרא באיזה דור היא תמה. אבל זכות אבות, קיצור, כל הכסף הרוחני שישאירו לנו האבות, הכל נגמר. בזבזנו את הכל בשטויות שאנחנו עשינו בעבר, אוקיי? זה נקרא... אולי אנחנו מושכים קצת אוברדרפט, אבל... מהאוברדרפט, אבל זה נקרא זכות אבות. אבל יש משהו שלא משתנה. מה לא משתנה לעולם? ברית אבות. ברית אבות זה עצם הסגולה. ובעקבות הדמשיכה מתגבר ביותר כוח הסגולה. המדהים הוא שהרב קוק חושב שהפסקה הזאת זה דוגמה לדברים פשוטים... בלי סדרי תורה, בוא נסביר לך את זה בשפה פשוטה שכל אחד יכול להבין, ואז הוא אומר פה את כל הסודות הגדולים ביותר. מביא לחשוב איך הוא היה מסביר לו אם הוא היה נותן לו את הכל. שהוא תוכן זוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. הקדוש ברוך הוא זוכר את חסדי האבות, מביא גואל, למה הוא מביא את הגאולה? למען שמו באהבה. מה זאת אומרת למען שמו? שוב, למען שמו זה החלק הנצחי, הקבוע, זה הוא עצמו. כלומר, לא מצד הבחירה שהיא באה מצד המעשים הטובים שבבנים ומצד התשובה, אלא למען שמו המתגלה על ידי זכירת חסדי אבות. נשאלת השאלה, ואנשים שאלו את זה פה כמה פעמים, אין גבול לכל הדבר הזה? אין יהודי שבכל זאת חצה כבר את הקווים? אין בן אדם ש... על מי אנחנו בכל זאת כן מתפללים בברכת המינים? האם יש מצב שבו יהודי יכול להזדקות על הסגולה שלו ולהיות כל כך גרוע עד שאנחנו באמת נרצה, נדון אותו לכף חובה ונרצה שיסתלק מן העולם? האם יש דבר כזה? מי הסוג אנשים שהרב קוק מקרב ומי הוא לא מקרב? איזה לימוד זכות יש באיגרת הזאת לגבי ניטורי קרתא וכל אלה שמתרחקים לגמרי? זה אחד המקומות היחידים שהרב קוק יצדיק גם את השיטה שלהם לשיטתם. כל השאלות האלה, ועוד שאלות רבות, אנחנו נדון בהן בעזרת השם בפעם הבאה, ובזה יהיה בעצם גם הסיכום לכל המהלך של מאמר הדור לקראת המשך דרכנו בסדרה הזאת. ערב טוב.